יאללה, Тихо. Шекет, Рухен. הוא עבד אתמול. לקחתי לכבוד. הוא עבד אתמול. כפרה עליו. אין, הוא לא יקום, הוא עייף Нет, רצח. он придуривается, и ты думаешь, что они мамаш берамашело. את יודעת כמה רצינו להעיר אותו? טוב. אני מת לישון. לך לישון, לך, בוא תסתכל. איך ישנת? רפי, איך ישנת, רפי? לא? בסדר. ישנת. מה? אני רוצה לישון, אני אחרי עבודה, מה אתם מבינים? קרוספשיק. חכי רגע, רוב, לייק.